שלום לכם צופי ערוץ כנסת, אתם בעייניר מתווח, כן אנחנו פה לא הולכים לשום מקום ומסתכלים בעיניים משתאות אפשר להגיד על המצב הפוליטי שלא ממש מגיע לשום מקום, אבל בכל זאת קורים עדיין דברים שהם גם לא פר אקסלנס פוליטיקה, אלא... חברתי, סביבתי, ועל הדברים האלה אנחנו רוצים לדבר עם חברת הכנסת עאידה תומא סולימאן מהרשימה המשותפת, שלום לך. שלום, שלום. לשעבר יושבת ראש הוועדה לקידום מעמד האישה, שזה חשוב, אנחנו אולי אה, נדבר גם על זה, אבל בואו נפתח באמת במאבק של חברי הרשימה המשותפת. למי ששכח, לא הגעתם להשבעה של הכנסת העשרים ושתיים כי הצטרפתם לשביתה של, של המגזר הערבי. מה התפתח מאז? קרה משהו? Uh, קרו הרבה דברים, okay. את האמת. אני חושבת שהמאבק הזה, בגלל החשיבות שלו, בגלל האמיתיות שבתוכו, הכאב שכרוך בכל התוצאות של הפשיעה והאלימות uh, בחברה שלנו, הוא רק הולך ומסלים uh, היו כבר, uh, הייתה השביתה. הייתה ההפגנה הגדולה במג'ד אל-כרום שהשתתפו בה מעל ל-30 אלף איש, mm -hmm. הייתה הפגנה, שיירת המכוניות שיצאה מהצפון וחסמה את כביש 6 לאורך uh, כמה שעות, והפגנות באופן רציף כל יום שישי בצמתים הגדולים של האוכלוסייה הערבית, היום, עכשיו, או... Uh, uh, or... בשבוע הזה. ובשבוע הזה יהיה גם ההפגנה מול מטה המשטרה ברמלה, mm. תהיה הפגנה מול המטה המחוזי בנצרת גם כן, ואנחנו נמשיך. מתוכננים עוד ועוד צעדים, כולל להגיע לתל אביב. آه. לאיילון, וואו. לירושלים, מול משרד ראש הממשלה. תשמע, זה מאבק על החיים שלנו. לא חוששים מחסימת כבישים ב של איילון, נגיד, לדוגמה? את אתם זוכרים אנחנו... מה היה במאבק של בני תשמע, הקיר האתיופים? תשמע, אנחנו בדיוק אה, אה, כנראה הגענו למצב שהחיים שלנו בתוך הכפרים מסוכנים הרבה יותר mm. מאשר לחסום את איילון. איילון זה קטן כבר. אם אתה חי במקום... שהיריות עוברות מעל הראש שלך כל יום. אם אתה נמצא במקום שהילדים צריכים לישון על הרצפה כי הם מפחדים מהיריות שעלולים להיכנס מהחלון, אז לא נשאר כלום. אתה חייב לצאת ולהגן על האוכלוסייה, ואנחנו חייבים להשמיע את צעקתנו. אזרחי מדינת ישראל, היהודים בעיקר, צריכים להבין שהגיעו מים. עד נפש באוכלוסייה הערבית, ואני חושבת שאנחנו, יש לנו קריאה מאוד מאוד רצינית לאזרחים היהודים, בואו תצטרפו למאבק הצודק mm. הזה. עוד מעט נדבר גם על זה, אז רק נחדד, בעצם זו מחאה כלפי האלימות הגואה בכפרים הערביים, בציבור הערבי, שלא מטופלת בעיניכם מספיק על ידי משטרת ישראל. בואו ננסה רגע לפרוט, מהם מה הדרישות המיידיות שאפשר לעשות גם במקרה כזה, אפרופו פוליטיקה כשאין ממשלה וקשה לקבל החלטות? תשמע, הדרישות הן דרישות שכבר העלינו גם לפני שנה וגם לפני שנתיים. דבר ראשון, מבצעים אמיתיים של איסוף נשק. לא מתקבל על הדעת שמשטרת ישראל כאילו לא יודעת איפה הנשק הזה. הנשק שנמצא בתוך הכפרים שלנו, אני בטוחה שמודיעין משטרת ישראל יכול להגיע אליו. תוך יום-יומיים, וצריך להיכנס ולהיכנס בכוח בארגוני הפשיעה ולאסוף את הנשק. אתם יכולים רק לתת הבטחה אולי למשטרה שהאזרחים שומרי החוק יאפשרו למשטרה לעשות את הדבר הזה? כי הרי הטענה תמיד מהמשטרה היא שכשכוחות משטרה נכנסים לטייבה או למקומות אחרים, בדרך כלל הם מקבלים התקפה מהאזרחים שנמצאים שם. זה לא נכון. ואף פעם לא היו התקפות כאלה, ואני חושבת שהגיע הזמן שיפסיקו לנסות לתת לעצמם תירוצים למה הם לא עושים. אתה מתאר לעצמך, אם היה חשד, אחד אחוז, שהנשק הזה שנמצא בכפר ההוא או בעיר הזאת, הוא מכוון לפעולה מסוימת נגד אזרחים יהודים, המשטרה הייתה אומרת, קשה לנו להיכנס? מה הסיפורים האלה? ממי הם רוצים, את מי הם רוצים להשלות? משטרת ישראל יכולה להגיע לנשק הזה ועדיין לא עשתה את זה, וזאת דרישה <אז> שלנו. אז זה איסוף נשק, זה הראשון. איסוף נשק, ולא מבצעים וולונטריים כן. לארגוני לא הפשע, בואו תזרקו <אז לנו <אז <אז את הנשק, זה, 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 זה כבר, אתה יודע מה, מעבר למצחיק, זה כן. כבר מעליב את האינטליגנציה שלנו, זה כאילו... לזרות חול בעיניים. הדבר השני, אנחנו רוצים תוכנית חירום מיידית, כלל משרדית, שתתערב ותבנה, שתהיה ועדה, שתבנה... תוכנית כוללת, כמו שיש תוכנית למאבק באלימות נגד נשים, שתהיה תוכנית למאבק באלימות ופשיעה באוכלוסייה הערבית. נכון, ואתה יודע שהובלתי דעת. את המאבק כדי לתקצב אותה וכדי להפעיל חלקים ממנה, והצלחנו בחלקית. אבל לפחות שנרגיש שיש הבנה שיש מצב חירום. מצב חירום שמחייב, אתה יודע, תעשה חשבון קטן, אם נרצחו מתחילת השנה עד היום 72 אזרחים ערבים, שזה 72 אזרחים מה-20 אחוז, <אח> אם זה משליך על האוכלוסייה כולה, אנחנו היינו מדברים היום על מעל ל-500 אזרחים שנרצחים, זה לא היה גורם לממשלת ישראל להכריז על מצב חירום? אני בטוחה שהיו מכריזים על, על מצב חירום, <אח> על מכת מדינה. אז איפה ראש הממשלה? עכשיו אני ארצה שתתמודד עם אמירות שאומרים כלפי המגזר הערבי, אמרתי אותן ממש בשנייה, אבל אני נמצא פה כדי בעצם... לאתגר אותך גם מהמקום מה הזה. אומרים, ושמעתי גם חברי כנסת אומרים, יש איזושהי קבלה מסוימת בחלק מהציבור הערבי, למשל לירי בחתונות. משהו שהוא מקובל, מתחיל איזשהו קמפיין קטן, אבל זה משהו מקובל. דברים נסגרים יותר מדי מהר באלימות, בין אם זה בגלל שאין משטרה, או בין בגלל שזה פשוט מסיימים ככה יותר מהר את הדברים. איפה שואלים, איפה האחריות של הציבור הערבי בעניין הזה? האחריות שלנו מתבטאת בזה שאנחנו הודענו כבר מלפני שש שנים ועדת המעקב העליונה של האוכלוסייה הערבית שמיוצגים בה כל הארגונים הפוליטיים והחברתיים אמרה בצורה הכי ברורה יורים בתוך חתונה קמים ועוזבים את החתונה ואנחנו אפילו אומרים יותר קשה עכשיו אנחנו אומרים אנשים שמעורבים בארגוני פשע, אנחנו לא רוצים שום קשר. אפילו הם לא יועברים, רק חלק נמצאים. מאיתנו. הם לא חלק מאיתנו. נכנס מישהו שמוכר לנו כי חלק מארגון פשע, קמים והולכים מהאירוע. זהו, אנחנו לא רוצים שיחיו בשקט בתוכנו. <אח> בינתיים מי שנהנה מביטחון ושקט זה רק ארגוני הפשע והאנשים שמעורבים בתוכם. האזרחים הפשוטים לא. עכשיו, לפני עשר שנים, מי שהיה לו נשק, זה לא היה סטטוס של כוח. הוא היה צריך להתבייש בתוך החברה שלנו שיש לו נשק. כן, ככה זה היה לפני עשר כן, שנים. כן, כן. כי הנשק אז היה רק נשק מורשה mm. על ידי המדינה. ואנחנו יודעים מה המחיר שהיו משלמים כדי לקבל נשק כזה. אז זה לא היה מכובד שתהיה עם נשק. היום, כאשר ארגוני הפשע מפזרים, וכל בסטטיסטיקה בכל העולם, כאשר הנשק הוא נגיש יותר ובידי אזרחים יותר, עולה רמת הפשיעה ועולה השימוש בנשק הזה. ואז משתמשים בו כדי לירות ולהפחיד ולעשות טרור, וגם כדי להפגין בריונות כן. וכוח בתוך האוכלוסייה. ולגבי הטענה שאתם רואים אותה כטענה גזענית בעניין התרבותי, שאומרים שיש את מה שפעם היו מכנים, רצח על כבוד המשפחה, מה שנקרא סכסוכי חמולות, סגירות, סולחות, הדברים האלה. מה הטענה שלך? מה הטענה? איך את עונה על דבר כזה? הלוואי שעדיין uh, חיים בעידן של סכסוכים uh, בין חמולות. כי סכסוכים בין חמולות, אתה מדבר על אלימות uh, uh, חברתית. Mm. וזה לא הכאב האמיתי במה שקורה היום. מה שקורה היום זה ארגוני פשיעה. פשע, פשע שמשתלטים על כל חלקה ירוקה בתוך החברה שלנו. ועל זה אנחנו אומרים... אלה צריכים להתעמת איתם מבחינת רשויות המדינה. אבל... הסיפור של כבוד המשפחה וכל התרבות. הדברים האלה. תשמע, כבוד המשפחה, כבר הסברתי את זה אלף נכון. פעמים, וחבל שדווקא השר לביטחון פנים נזכר במונח עכשיו, לאחר שמחקנו אותו נכון. במאבק שלנו כפמיניסטיות ערביות. כמו שהפמיניסטיות היהודיות מחקו את המונח רצח על רקע רומנטי. זה בדיוק אותה הקבלה. גבר יהודי שרוצח אשתו היהודייה כי הוא חושב שהיא בוגדת בו, מה זה? זה לא אפשר להגיד עליו רצח על רקע גבוד. חילול כבודו? אני חושבת שהגיע הזמן להבין שרצח נשים הוא רצח נשים, לא חשוב לי מי הרוצח ואיך הוא מנסה להסביר את הרציחות שלו. וחבל שדווקא השר לביטחון פנים משתמש במונחים כאלה. עניין תרבותי תבדוק לפני עשר שנים, לא היינו עם אותה תרבות, היה לנו אותה אחוז פשיעה yeah. ורציחות, לא. תבדוק בעולם הערבי, מה אחוז הרציחות בר קפיטל ל לאחוז האזרחים, אתה רואה שהאחוז הכי גבוה הוא אצלנו. Hmm. למה? התרבות שלנו שונה מהתרבות של העולם הערבי, זה תרבות ערבית. אז שיפסיקו עם הנימות הגזעניות האלה. יש כחמישה אחוז מקסימום של אנשים בתוך החברה שלנו שמעורבים בארגוני פשע, שמעלים את כל אחוז הפשיעה והגיע הזמן לתת להם מכה קשה. אוקיי, okay, טוב, אנחנו לא נסיים בלי עניינים uh, פוליטיים אולי קצת... מה, כל זה לא היה פוליטיקה? וואו, את יודעת מה, את צודקת. זה הפוליטיקה האמתית לא הפוליטיקה הקטנה של קואליציות. נכון, בדיוק. אז יודעת מה, אז בואו נדבר קצת על כל... באמת, שהדברים האלה, יש להם כמובן היבט פוליטי. הרשימה המשותפת, הייתה קריאה, חבר הכנסת איימן עודה, יושב ראש הרשימה המשותפת, קרא להשתתפות של הרשימה בתוך ממשלה בצורה כזאת או אחרת. אז אמרתם מיד אחר כך, כחול לבן בכלל לא דיברו איתנו, עבר זמן, עדיין לא דיברו, המ� צריך להיות אצל כחול לבן, את צופה איזשהו עתיד מזהיר במערכת היחסים שלכם איתם. <laughs> <laughs> תשמע, אני חושבת שמה שאמר uh, איימן הוא מה שאנחנו אומרים כל הזמן, שהכניסה שלנו לכל ממשלה תלויה בקווי היסוד של הממשלה הזו, ויש לנו תנאים כמו כל מפלגה אחרת, נכון. וכל הטענות והברבורים האלה על בואו תיכנסו למשחק הפוליטי, כאילו אנחנו כאילו לא היינו חלק מהחיים הפוליטיים של המדינה הזו, מנסים להדיר אותנו ואחר כך... שואלים אותנו למה אנחנו יושבים בצד, אבל מצד שני אנחנו כן עשינו צעד והייתה המלצה על גנץ. מה התגובה של גנץ הייתה? וכחול לבן, לברוח כמו מאש מההמלצה הזו. אף אחד מעכשיו לא דיבר עם איש... תעשו לנו טובה, ש... אל, אל, אל תמליצו עלינו, כמו שאמרו. זו מפלגה של 33 <laughs> מנדטים. אף אחד לא דיבר איתכם? את לא מדברת עם האנשים שם? הם לא אומרים לך, אתם צודקים, אנחנו צריכים להיות איתכם? אין קולות אחרים? אנחנו... Uh, יש כאלה ויש כאלה. את, אבל אתה יודע שגם יש להם זרם שם מאוד ימני, uh, ימני בדעת, בדעותיו, והם אלה שקראו להמלצה שלנו פיגוע תודעתי mm. uh, באותו יום. אבל אנחנו אומרים דבר כזה, uh, uh, אנחנו מייצגים ציבור שהוא מגיע ל-20%. אנחנו הוכחנו שהכוח שלנו נובע מזה שהציבור שלנו מאחורינו, שיש גם על עשרות אלפי יהודים שתמכו בנו בבחירות האלה, והם אלה שרוצים דמוקרטיה ורוצים שלום אמיתיים במדינה הזו. הגיע הזמן שכחול לבן ייקח איזשהו צעד אמיץ ולפחות יגיד, 20% מהאזרחים, אנחנו צריכים לפנות אליהם, לנהל איתם שיח. שיפגינו קצת אומץ, מה קרה? הם אומרים שאתם, חלקכם ברשימה המשותפת, פשוט מבטלים את אופי המדינה כמדינה יהודית ודמוקרטית. אם הדמוקרטית אין לכם שום בעיה כמובן, עם היהודית יש לכם בעיה, תשמע, היחידים שביטלו את האופי הזה, זה אלה שחוקקו את חוק הלאום בינתיים. אז אם אנחנו חושבים... לא הייתה יהודית, אולי הייתה דמוקרטית. הייתה דמוקרטית, ברור. מבחינתכם כמובן. זה בהנחת יסוד שהיא הייתה דמוקרטית, הדמוקרטית, אוקיי? טוב, זה אנחנו הולכים אחורה. על זה נדבר אחר כך, אבל... אני חושבת, אפשר באמת לדבר בעצם, של מדינה בעצם, כזאת? בעצם, אתה את יודע השאלה. מה, משחקים אותו משחק, שמים תנאים מלפני אפילו להתחיל לדבר, אוקיי? ומתחילים לחלק אותנו לערבים כאילו שאפשר קצת לבלוע אותם, וערבים שאי אפשר לחיות אותם. זה הכל אותה גישה. אני חושבת שהגיע הזמן שיעשו סוויץ'. רוצים לשבת בממשלה? רוצים לכונן את הממשלה הבאה, כדאי מאוד שיתייחסו בכבוד ויתייחסו בכובד ראש. לציבור הזה שהצביע לרשימה המשותפת ויקבלו קצת אומץ ולהוות באמת אלטרנטיבה לפוליטיקה של הדרה, לפוליטיקה של אה, אה, דיכוי ויגידו דברים ברורים מה הם רוצים בכלל. Mm. אבל שיזהרו בדרך אם מישהו שם חושב שהם ישתמשו בנו כקלף מיקוח כדי ללחוץ על הליכוד וללחוץ אנחנו לא מטומטמים, אנחנו גם כן מבינים פוליטיקה ואנחנו יודעים מה קורה, ואנחנו בינתיים, יש לנו מאבק מאוד צודק שאנחנו מנהלים אותו, וכשיתפנו ויגידו משהו ברור, נתייחס לזה. חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן, תודה רבה לך מהרשימה המשותפת, תודה שהיית שיד אצלנו. ואנחנו נמשיך בימים הקרובים עד שתהיה בממשלה, או בחירות לא עלינו, נדבר כאן עם האנשים הפוליטיים המעניינים שאולי יש להם איזושהי... אתם יודעים, תובנה על מה שקורה כאן, ושמעתם, היו פה לא מעט תובנות. אז עד הפעם הבאה, להתראות.